ממשיכים, אנחנו בחלק ג', פרק ט', תניא קדישא, רבי שניאור זלמן מלאדי, זכות תגן עלינו אמן. דיברנו במשכן הנפש האלוקית, משכן הנפש הבהמית, איך כל אחד ואחד רוצה לשלוט, איך כל אחד ואחד רוצה לגמרי שליטה מוחלטת, כשזה קם לאום לאום יאמץ, כל זה דיברנו בחלק ב', ועכשיו אחר כך בסוף הפרק התחיל להסביר לנו איך הנפש הבהמית, סליחה, הנפש האלוקית, איך היא שואפת והיא רוצה שהיא תשלוט לגמרי על הגוף, על האיברים ועל כל הכוחות שלה, יחד עם כל הכוחות והלבושים שלה, הם כולם, הגוף ילביש עליהם ולא יעבור זר בתוכם, שלא תהיה בכלל שום רצון לנפש הבהמית לשלוט בכלל. מכאן אנחנו ממשיכים עד סוף הפרק, אנחנו לא ממשיכים, בעזרת השם בפרק הזה קצת יותר מורכב, אנחנו נעשה אותו בארבעה חלקים, כרגע אנחנו בחלק ג', אבל נראה כאן שכאן ידבר לנו על מה רוצה, איך הנפש האלוקית רוצה, באיברים אחד אחד אחד, איך היא רוצה לשלוט בכל עבר ועבר, ואיך לעשות את רצון השם, שזה תורה ומצוות ויראת שמיים, אהבת ויראת השם וכו'. אז כמו שאמרנו בהתחלה, מתחילים מלמעלה ויורדים למטה. דהיינו תלת מוחין שבראש יהיו ממולאים מחוכמה, בינה, דעת שבנפש האלוהית. יש לנו בראש שלושה חללים, חלל הימני שם נמצא מוח החוכמה, חלל השמאלי שם נמצא מוח הבינה, ויש את החלל, את המוח האחורה, המוח האחורי למטה, הקטן יותר, מוח הדעת, שהוא מחבר בין מה שקורה למעלה לבין מה שקורה בגוף, בעיקר עם הלב, והוא מעביר את המוח, מעביר משם מערכת העצמים, הכל עובר שם, כל הידע, כל מה שהמוח נותן פקודות, הכל לגוף עובר דרך הדעת. אז מה רוצה? לכל אחד יש לו חדר בפני עצמו, ומה רוצה? הנפש האלוקית רוצה, ששלושה מוחים האלה, חוכמה בינה דיום, מלאים, ממולאים, אך ורק בחוכמה ובינה ודעת שלה, של הנפש האלוקית. שזה מה זה ממשיך רבנו, שהיא חוכמת השם. אז מה אנחנו רוצים בחוכמה שיהיה? חוכמת השם, לא היצר הרע. מה יהיה בבינה, מוח השמאלי? בינתו, הוא בינתו. מה זה בינתו? להתבונן בגדולתו, אשר עד אין חקר ואין סוף. אז מה אנחנו נשתמש במוח הבינה, לעבודתו יתברך, מה רוצה הנפש האלוקית? אז כוח החוכמה רוצה להשכיל בכל דבר, הבינה הוא הבנה והשגה, שאדם מתבונן בשכלו, להבין דבר, לעומקו, לאשורו, לעמיתו, מתוך איזה דבר חוכמה, על ידי החוכמה הוא בא אחר כך לבונן בפרטי פרטים. אז חוכמה והבינה של הנפש האלוקית היא, שהיא חלק אלוקה ממעל ממש, אז מה היא חוכמה רוצה? חוכמתו, בינתו, עניין אלוקי, להתבונן בגדולת השם וכו'. ממשיך, עכשיו נגיע למוח השלישי, ולהוליד מהן על ידי הדעת. איך אפשר להוליד את הדעת? חוכמה והבינה לבד זה לא מספיק. חייב שאת מוח הדעת, המוח השלישי, ולהוליד מן על ידי הדעת, היראה במוחו ופחד השם בליבו. מתחיל כאן רבנו ביראה, שזו המדרגה הראשונה, כמו שאמרו חזן, אם אין יראה אין אהבה, מי האדם מתחיל להתחיל מהיראה, ואחר כך הגיע לאהבה, כמובן האהבה הזאת תוליד אחר כך יראה בדרגה יותר גבוהה, וזה יוליד אהבה עוד יותר גבוהה וכו'. אבל חייב להיות היראה קוראים את סור מירה ועשה טוב, היראה צריכה להיות קודם, שהיא תביא אותו לסור מירה, ואהבה תביא אותו לבעשה טוב. אז מה החפץ, מה רוצה הנפש האלוקית? זאת אומרת, לא רק שהמוחין, חוכמה ובינה יהיו ממולאים בכוחות השכל שלה, של הנפש האלוקית, אלא גם הלב ילבוש למידותיה. איך יהיה הלב? זה מה שאומר, על ידי שבלב ייכנס פחד הלב. וזה אפשר להשיג את זה על ידי מוח הדעת. כן? שהחוכמה והבינה של נפש אלוקית הן האבא והאימא המולידות אהבת השם, יראתו ופחדו וכו'. אז לא רק זה, כדי אז יש לנו חוכמה, יש לנו, אני כבר יכול להשיג חוכמה ובינה, אני יכול להשיג אהבה ויראה, אבל זה לא יהיה קיום. למדנו את זה בפרקים הראשונים, שאם אין קיום לזה, אם זה לא חזק, אז זה יפרח. ואדם אחר כך ישכח מזה ועוד פעם יצטרך לעבוד מחדש. אז לכן חייב לשתף את מוח הדעת, שהוא גורם שמה שאנחנו משיגים באהבת השם ויראת השם, זה דבר שיתקיים לאורך זמן ויהיה לו קיום. זה מה שאומר שזה לא ילפה מאדם, יש לו חוכמה בינה דעת, חוכמה בינה הוא משיג גדולת הבורא, אבל הוא מדומיין. ועובדה זה דמיונות הכל, מדמיין, עד שזה לא יהיה בדעת מחובר ללב, אז זה לא, הכל דמיונות שווה.
אז המידה הראשונה שמתעוררת על ידי התבוננות והעמקת הדעת בגדולת האינסוף, זה אנחנו מגיעים ליראת השם, שתחילת ההתגלותה היא במוח, ואחר כך היא נמשכת עם הרגשות, אדם מרגיש פחד בתוך הלב. ולאחר התעוררות של אדם ביראה, אז תבוא גם התעוררות האהבה, כמו שממשיך רבנו, ואהבת השם כאש בוערה בליבו כרשפה שלבת. זאת אומרת, אחרי שבאה ההתבוננות והעמקת הדעת, הוא מגיע ליראה, אחר כך הוא מרגיש, ממשיך עם זה, הוא מתעורר ברגשי אהבה לשם. ובאהבה עצמה, מה יש לנו כאן? אז חפצה, ומה רוצה הנפש האלקית שבהם? שהאדם יגיע למדרגה כזאת גבוהה באהבת השם, שתהיה אהבה עזה, אומר לנו, כרשפה שלהבת. כמונה אש בוערת. אז נראה אחר כך בהמשך, יש כמה סוגים של אהבת השם, אבל הדרגה הראשונה באהבת השם, הדרגה של הנפש האלקית היא שואפת לזה בהתחלה, שיהיה לו רשפה אש. מה עושה האש? מייבש. כשאדם מייבש, מייבש כל הנוזלים, את כל הלחויות, ואז אדם מרגיש צמאון לשם, כי לכל זה משל. להיות, ממשיך רבנו, להיות נחשפה, וגם קלטה נפשו. בחשיקה, חשק עצום, חפצה, כל כך הוא חפץ בזה. לדופקה, אני רוצה לדבק בשם בו, לדופקה בו, באין סוף ברוך הוא, בכל לב ונפש ומאוד, בכל לבבך, נפשך ומאודך, כן? מעומקה דליבה, מעומק הלב, שבחלל הימני, זה בא מעומק הלב שבחלל הימני, כי במשכן הנפש האלקית בחלל הימני. על מה רוצה הנפש האלקית? בואו נראה. שהאהבה תהיה בצמאון עצום, לדופקה בשם. זאת אומרת, כל מהותו וכל עצמותו, מה יהיה? צמאון לשם. כמו שהתורה אומרת, בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, שהאדם יהיה לו אהבה וכיסופין עד כלות הנפש. כל כך רוצה. באופן כזה שהחלל הימני שבלב, מלא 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 באהבת השם. עד עומק הלב שבחלל הימני, שאז יש מה שאומר שממשיך רבנו, שיהיה תוכו רצוף אהבה. מלא וגדוש, כמו שכתוב בשיר השירים, כן? על אהבה כזאת נאמר בשיר השירים, תוכו רצוף אהבה, שהיא ממלאת את כל החלל הימני שבלב, עד שהוא מלא וגדוש מאהבת השם, וזה רצון של הנפש האלקית, שלא יעבור זר בתוכה, שכל החלל הימני בשלב ראשון אנחנו רוצים להשיג, שליטה מלאה בחלל הימני, כולו מלא ביראה ואהבת השם. אבל תראו את השלב הבא, עד שתתפשט גם לחלל השמאלי, כל כך להתמלא, לא יהיה מקום, זה יתחיל להשפיע על הצד השמאלי ששם הוא משכן, הנפש הבעמית, היצר הרע. זאת אומרת, הנפש האלקית לא מסתפקת בזה, שהיא הרע של הנפש הבעמית לא יכול להתפשט לחלל הימני, אלא היא רוצה בעצמה להשפיע על החלל השמאלי. אני רוצה שגם החלל השמאלי שבלב יתהפך למקום משכן לנפש האלקית, ליצר הטוב. וממשיך רבנו עוד, השלב הבא מה יהיה? להכפיה לסיטרה אחרה, מתחיל להתחיל להשפיע עליו, אבל עדיין הנפש הבעמית פועלת, עדיין אדם עושה עבירות, אבל אחר כך מגיע שלב שגמרנו, אדם לא עושה עבירות. היצר הטוב כבר שולט על היצר הנפש האלקית, שולטת על הנפש הבעמית. החלל הימני שמשפיע על החלל השמאלי וכופה אותו כמו בכלא, הוא רוצה, אבל הוא לא יכול, הוא קשור, הוא בכלא, הוא רוצה, עדיין רוצה את הרע. הוא לא יתהפך לטוב, אבל בשלב הראשון, אבל עדיין יש עליו שליטה מלאה, אתה שולט עליו, הוא סגור. הכנעה, נכנע לגמרי. זה מה שרוצה הנפש האלקית. למה? למה היא רוצה את זה? יסוד המים הרעים שבה. מה נמצא בסתרה האחרה? נמצא שם יסוד המים הרעים שבה. תכף נראה שהתאווה העיקרית, כי ביצרה, התאווה, הדבר, יש לנו ארבע יסודות, אש, רוח, מים, עפר, כל אחד מהם, למדנו בפרק הראשון כבר בתניא, שכל אחד שמביא עבירות אחרות, יצר האש, סוד האש מביא גאווה, ומביא כעס, ויצר והיסוד האוויר, אדם רוצה לדבר, זה פטפוטים, דיבור לשון הרע, שקר וכו' וכו', חנפנות, ליצנות וכן הלאה. אחר כך יש לנו יסוד המים, שהוא תענוגים, תאוות, ויסוד האפר שזה מביא עצלות. אז כאן רבנו שם דגש על יסוד המים. למה יסוד המים דווקא? אני רואה עוד מעט. למדנו שכל דבר גשמי וכל דבר רוחני יש לו ארבע יסודות, כך יש גם לנפש הבעמית ארבע יסודות, כמו שדיברנו עכשיו. זאת אומרת, נפש הבעמית היא בעל הנאה
בעצם מהותו. זאת אומרת, יש לה יצרה, נפש הבעמית, גם יסוד האש, ויסוד הרוח, ויסוד האפר, אבל במהותו, העיקר, הבסיס שלו, זה יסוד המים, עד כדי כך, שזה התענוגים והתאוות. היינו שעיקר המהות של נפש הבעמית, הוא כוח התענוג שלה, שהיא נמשכת בתשוקה, בתוקף גדול, לדברים שיגרימו לה עונג, מה רוצה בן אדם בחיים? רוצה עונג, רוצה ליהנות. לכן עיקר שאנחנו נצליח לבטל את הנפש הבעמית, מתי זה יהיה? על ידי בהתחלה השלב ראשון, כפייה, נקפה עליו, ונבטל לו את כוח התאווה שלו, שהוא יסוד המים הרעים שבה. כי זהו ביטול העצם המהות. בגלל שמתגבר על התאוות, זה מה שצריך לעבוד, ביטול התאוות, אדם כבר שולט על העיקר, הנפש הבעמית, על עיקר יצרה. נראה את זה גם כן כאן, שמביא לנו כאן מלמטה בהערות 41 בדף רמת ב', שאף על פי שגם שאר המידות הטובות, הרעות, הטבועות בנפש הבעמית, באות מארבעה יסודות, והן חלק ממהות הנפש, מכל מקום, הם לא עיקר ולא עיקר המהות ועצמותה ממש של הנפש הבעמית. כי היסודות של כל דבר הם רק צורת החומר שקדם להם. והחומר הוא עצם הדבר. לא, נראה מה זה המשך, והם כן. אבל הכוח המתהווה של הנפש הבעמית, שזהו כוח התענוג שלה, הוא נקודת מהותה ועצמותה ממש. נמשיך הלאה. השלב הראשון, שולטים, קופים, תופסים את היצר הרע, תופסים את הנפש הבעמית, שולטים עליו. הוא רוצה לסתולל, רוצה לצאת, לפרוץ. סוגרים עליו. זה, מי עושה את זה? הנפש האלוקית. החלל הימני מתחיל לשלוט על החלל השמאלי. מה השלב הבא? לשנותה. ולהבך מתענוגי העולם הזה לאהבת השם. עכשיו, השלב הבא אני כבר הופך אותו לטוב. אז זה תכלית השלמות במלחמה של נפש הבעמית, על הנפש הבעמית, שקשה לא רק שאדם מאבד את התאוות, שמחליש את הכוח של היצרה, אלא הופך את זה, מה זה כוח המתהווה? יש כוח המתהווה. מה זה לתענוגים? רוצה מתהווה למשהו טוב. לפני זה התהווה לתענוגים? בוא נעסוק את זה לתענוגים של העולם הבא, תענוגים של תורה ומצוות, אהבת השם. אנחנו הופכים לו את ה... הופכים אותו לגמרי. איך אנחנו הופכים אותו? ההפיכה הזו נעשה לזה שאהבת השם שמתפשטת בחלל השמאלי, האלו אהבת השם בחלל הימני, זה מתפשט לחלל השמאלי, עד שגם החלל השמאלי מלא באהבת השם, עד שהגוף כולו מלא מהם, לב אדם, רק הנפש האלוקית שולטת. אז איך אנחנו יכולים? זה ודאי, זה אי אפשר לעשות דברים כאלה בבת אחת. זה הרבה עבודה, שלב אחר שלב, כמו שאנחנו אומרים, בהתחלה שלב ראשון להכפיה לסתרא אחרא, והשלב השני לשנותו ולהפכה. בוא נמשיך הלאה. כמו שכתוב, בכל לבבך בשני יצריך. מה רוצה התורה מאיתנו? שאנחנו נעבוד את השם, לעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם. בכל לבבך, כתוב, בכל לבך צריך להיות. לב אחד יש לאדם, כמה לבבות יש לאדם? למה כתוב כל לבבך? אז אנחנו אומרים, שני לבבות, באמת אנחנו מבינים שהלב בנוי ככה, כמו שני חדרים, לב אחד, לב ימני, לב שמאלי, אמנם הם לא מחוברים, אז יש כאן שתיים למעשה שהם אחד חלל ימני, אחד שמאלי. כן, אז למובן למה כתוב בתורה, לבבך, שיש כאן שני לבבות. אז התורה רוצה שאנחנו נעבוד את השם עם שתי לבבות, לא רק ביצר הטוב בחלל הימני, בנפש האלוקית, והלב השמאלי הוא רוצה דברים רעים. אז אפילו אם הוא קשור, והוא סגור, ואנחנו שולטים עליו, סוף סוף אנחנו עובדים את השם רק עם לב אחד, רק עם הימני. אבל אם אנחנו נהפוך אותו לטוב, שכל כך השפענו עליו, ואז כל כך השפענו, עבדנו שנים, בסוף הוא נהפך לטוב, עכשיו אנחנו עובדים את השם למעשה עם שתי לבבות. לכן כתוב בכל לבבך. כן. אז בואו נמשיך הלאה. והיינו, שיעלה... ויבוא ויגיע למדרגת אהבה רבה וחיבה יתרה ממדרגת אהבה עזה כריש ואש. זאת אומרת, כדי שהנפש האלוקית תוכל להגיע, שאנחנו נהפוך את היצר הרע לטוב ממש, שהוא עצמו, יצר הרע יבוא לאהבת השם, אני לא די כך שהנפש האלוקית תתפשט ותתפשט לחלל השמאלי, כן, זה רק פועל כפייה, אנחנו רוצים שהנפש האלוקית עצמה צריכה להגיע למדרגה גבוהה ומאוד באהבת השם. אז איך זה נעשה? וכאשר זה קורה, אז באמת הצד השמאלי מתהפך לטוב. אז מה נהיה? כיוון שבאהבת השם יש לנו שני סוגים, שני מדרגות באהבת השם. אז מדרגה הראשונה שדיברנו עליה לפני זה, שבאהבה עזה כרשפי אש, צמאון, כלות הנפש, שזה מה גורם? זה גורם רק כפייה.
שאדם רק כופה את היצר הרע שלו. כן? הרגע של סימאון ללקות, כאדם הנמצא ברחוק מקום מזה, וליבו בוער כאש, רוצה להגיע לאוהבו וכו', מרגיש אהבה מתלהט מחום, מרגיש סימאון. ויש אהבה סוג שני, דרגה שנייה יותר, יותר גבוהה. כאן אנחנו קוראים לנו כאן רבנו, מדרגת אהבה, אהבה רבה וחיבה יתרה. כן? שאהבה כל כך גבוהה, היא מדרגת אהבה כאש, זה אהבה כמיים קוראים לזה, נראה את זה בהמשך. וכדי שהנפש הבאמית יתהפך לטוב ממש, האדם צריך להגיע לדרגה של אהבה, של כאהבת כמיים, אהבה שמתהפכה לאהבה רבה וחיבה יתרה, ואז זה כל כך חזק שזה הופך את ה... הוא היה שבוי, היה כפוי לפני זה, כן? האם שמנו בכלא את היצר הרע, סגרנו עליו, התקפיה, כפינו עליו כלי, סגרנו עליו, אבל אחר כך השלב היותר גדול זה בוא נראה אותך שהוא יהפוך לטוב, כן? וזה בעזרת השם, אנחנו נמשיך נראה את זה, את האהבה הרבה הזאת שנקראת אהבה בתענוגים, זה ההמשך בחלק ד' של הפרק הזה, ובזה נבוא לסיומו של הפרק הזה, פרק ת', אז אם ירצה השם, בחלק ד'. להקדיש חדרי לימוד לעילוי נשמת יקיריכם או להצלחה בחיים במספר הטלפון 08-8656-884 ולזכה לביאת משיח צדקנו ולגאולה השלמה במהרה בימינו. אמן.